לא ידעתי. והיום, מה שיש לנו, כל הידע והתנאים וכן הלאה, זה מקום מאוד מאוד שונה. והייתי אוכל ג'חנון בשבת בבוקר, והייתי יוצא לאימונים לפני אחרי ג'חנון. היית יוצא לאימון אחרי ג'חנון? כן, בשבת. לא ידעתי. אבל... כל הכבוד. איך אפשר לעשות ספורט אחרי ג'חנון? אני חושב שאני הצגתי במקום אחר היום, אבל זה בעיקר. כן, אתה יודע, באמת, עמרי רק בן 23, הילדות שלו לא כל כך רחוקה, ובכל זאת הידע שיש לנו היום, אי אפשר להשוות אותו למה שידענו לפני 15 שנה, כשהוא היה בן 8. את יודעת, מדהים אותי כשנפגשנו ככה באיזו פגישה לפני כן עם עמרי, והוא אמר, ב-NBA למדתי שיש זמן לאכול אחרי אימון. עכשיו, אני נחרדתי, כאילו, סליחה שאני אומרת את זה, כי זה ההרצאות שאני עושה בתחילת שנה למכבי תל אביב, והיום מי שלא מביא סנדוויץ' עם טונה או עם גבינה או עם משהו, לאכול מיד אחרי אימון, המאמן לא מכניס אותו. כלומר, היום הפער, כמו שאתה אומר, על הידע של מה בונה אלוף, הוא אדיר. עכשיו, זה גם מהילדים היום. כי היום למשל הם מבינים שמה שהם אוכלים משפיע על הגובה. ומבינים שזה נושא של סידן, ומבינים שזה נושא של חלב, ויודעים שאחרי אימון צריך חלבון ופחמימות, ואז אם אין להם תיאבון, כי האימון מה זה מדהים, והאדרנלין, וכל הכוחות, ואוכל, זה לא מה שמעניין, אבל הם יודעים שהם צריכים לדאוג לגוף, ואז אפילו, אתה יודע מה? קורנפלקס עם חלב, הם אוכלים כי אומרים זה חלבון ופחמימה, הם היום כבר משננים לך, אתה שואל אותם מה אתה אוכל אחרי אימון? אומר חלבון ופחמימה. אני יודעת, מה אתה אוכל? קורנפלקס עם חלב, כאילו הוא בכלל לא... היום הפער, באמת אני חושבת שזה 5-6 שנים האחרונות, שמה ילדים לוקחים אחריות ואוכלים הוא אדיר. וכמו שאת אמרת, הנושא הזה של ארוחת בוקר, מודה, שם עוד יש בעיה. אז בוא נתעסק בזה ככה. די במהירות אתה אמרת, אני זוכר 7:30 בבוקר היינו יושבים, אוכלים ארוחת בוקר עם העיתון. באמת? הייתם יושבים עם כל המשפחה ואוכלים ארוחת בוקר? כן, זה משהו ש... יוצא דופן? כן. משהו שזה היה קבוע בבית, זה משהו שלא היה... אני לא זוכר איזשהו שלב בחיים מעבר לזה שלא ויתרת על ארוחת בוקר, אני חושב שזה משהו שהיה קבוע. ואמא ואבא היו יושבים גם כן? כן. באיזה שעה הייתם קמים בשביל לאכול ארוחת בוקר ב7:30? אני תמיד הייתי מתעורר אחרון, תמיד היה לי קשה לקום בבוקר, אבל... אין להם ילדים מהפרעות קשב. לא קשור, אנחנו ב7 ובקושי מקלפים. ב7:15 הייתי מתעורר, מצחצח עיניים ככה, ותמיד ארוחת בוקר, אני אהבתי לקרוא עיתון ספורט, אז תמיד היינו רבים מי לוקח את העיתון ספורט, מי שמגיע ראשון, אני גם קורא את העיתון ספורט. זה האינטרס. אבל תמיד, ככל שהתבגרתי, הבנתי את החשיבות הגדולה של... כי כשאתה ילד בן 8, אתה לא באמת מבין, אם אני לא אוכל ארוחת בוקר, אז אני מגיע לשיעור, ואני לא מרוכז בשעתיים הראשונות עד ארוחת 10 או עד 11, או שאני ספורטאי. אבל הרגשת, כי המחקרים אומרים את זה, אבל אתה הרגשת כשאתה לא אוכל ארוחת בוקר אחרת? אני מרגיש את זה גם היום. מה זה אומר? לא, כאילו תכלס, מה זה אומר, מרגיש? אם אני לדוגמה, יש לנו אימון בשעה 9:30, והשעון לא צלצל לי, והגעתי בשעה 9:25 לאולם, לא הספקתי לאכול ארוחת בוקר בבית, כמו שאני בדרך כלל עושה, אני מרגיש את זה באימון, ברמת האנרגיה, ברמת הכוח, ברמת הריכוז, בכל הדברים האלה, עד שאני מתחיל ככה את הדבר ומתחיל באמת להתעורר, יש לי את הדילי הזה בגוף. ואני מרגיש את זה לפני משחק, אני מרגיש את זה לפני אימון וכן הלאה, זה כל דבר שאני עושה במשך היום. בעצם מה שהוא אומר זה משהו מאוד מעניין, כי אתה בגלל שאתה עובד בעוצמות מאוד מאוד גבוהות, אתה מרגיש את ההבדל. יכול להיות שילד שיושב בכיתה לא מרגיש שהוא פחות מרוכז או פחות... הוא ממשיך את השינה של הבוקר. כן, אני חושב שזה... יש קשר ישיר אם אתה תאכל ארוחת בוקר מסודרת לשעתיים הראשונות של לימודים, או כספורטאי. את מסכימה איתי שגם אם הילד לא מרגיש שיש הבדל, יש הבדל? יש הבדל אדיר. עכשיו, אחד הדרכים לבוא לילדים, ובאמת גם לשכנע אותם, לשתף פעולה, כי זה עם כל הכבוד לתיאוריה, ובאמת ארוחת הבוקר מבחינת ריכוז, מבחינת בניית שריר, מבחינת בניית עצמות אחרי הלילה שהם צמחו, מבחינת, אפילו אנחנו מדברים על פתרון מתמטי הרבה יותר טוב אחרי ארוחת בוקר. אני יכולה להגיד לכם שהדרך שלי לשכנע ילדים לאכול בבוקר, זה להגיד, אם הגוף שלכם צמח בגובה, בלילה, כי זה הזמן שהוא עושה את זה, אם אתם לא תכניסו חלבון וסידן, שהחלבון צריך לבנות את השריר והסידן בונה את העצמות, זה לא יקרה. ואז הם לוקחים אחריות. כלומר, אנחנו יודעים היום שאם אתה נותן את אבות המזון שצריך, ולכן ארוחת הבוקר צריכה להכניס פחמימות, חלבון וסידן, ולצערי זה קצת נורא טרנדי להגיד לא פחמימות. מצד שני, אצל ילד גדל, זה קריטי בבוקר גם אם אין לו תיאבון. כלומר, הוא שרף קלוריות, גם אצל ילד בעודף משקל דרך אגב. אם הוא לא אוכל בבוקר, הרעב הזה יתפתח במשך היום, והוא יאכל יותר
בשעות אחרות של היום וישמין. את יודעת מה, אני רוצה להתעכב איתך לנקודה הזאת. אוקיי. כי הרבה הורים אומרים, אצלנו בבית אין הרגל של ארוחת בוקר, אצלנו לא אוכלים. בזה שאת עכשיו רוצה לדחוף במרכאות לילד שלנו עוד ארוחה, את רק תגרמי לו להשמין יותר. תעזבי אותנו, בסך הכל היומי הוא אוכל בסדר. אוקיי, אז קודם כל, יש לנו פה דוגמה אישית. אם ההורה לא אוכל, אל תצפה שהילד ישתכנע לאכול. כלומר, יהיה מאוד מאוד קשה, ואני אתן פה עוד טיפ. ההורה מאותו מין הוא ההורה שהאפקט של הדימוי של ההעתקה הרבה יותר גדול. אם אנחנו מדברים על בת, האמא, אם היא אוכלת, זה אפקט הרבה יותר חזק. כלומר, הוא צריך את האבא. עכשיו, העניין הוא כזה שאנחנו באמת יודעים שכשילד לא אוכל, ודרך אגב, הם לפעמים אומרים לי, מה, בבית ספר זה לא נחשב? כאילו זה לא ארוחת 10 בוקר, זה לא אותו דבר? אז לא. אם הם לא אוכלים בבוקר, מופיע פה איזשהו גלגל של אי התאמה בין כמות הרעב לכמות התרישה של הגוף. ואז הם תוקעים הרבה יותר, אם זה הנישושים ואם זה בגיל המבוגר יותר, הם קונים את כל הכריכים, את הבורקסים ואת כל שאר הדברים בקיוסק בבית ספר. ובפועל הם מרגישים שאולי הם אכלו את אותו דבר, אבל הגוף קיבל בבת אחת, ואז הוא משמין. כלומר, זה שאני מפצלת ואני אוכלת את הבוקר, ואפילו אם זאת אותם קלוריות כמו שהוא היה אוכלת אותם בשאר היום, עצם זה שזה מופרד וזה בשלב של ההתחלה, הגוף משתמש בזה הרבה יותר טוב. עכשיו אנחנו גם רואים בבדיקות הדם את כל הנושא של ההורמונים, את כל הנושא של המטאבוליזם של בניית השריר של הסטרס. אם אתה מכניס את זה בבוקר זה הולך לשם. אם אתה מכניס את זה מאוחר מדי, זה הולך למקומות אחרים. ולכן גם בנושא של דיאטה, סליחה שאני מכניסה גם אנשים מבוגרים כי זה מעניין אותם, אכילת ארוחת בוקר מאפשרת שמירה על המשקל ומונעת 5 קילו עלייה ממוצעת ב5 שנים, בגלל שאתם מפצלים ואוכלים את הקלוריות האלה בשלב מוקדם יותר, אתם מהירים את הגוף, שורפים יותר קלוריות, ובשביל ספורטאים זה נורא קריטי. עמרי ולמר שהם היו יושבים כל המשפחה. כן. הבנת את העניין של הישיבה. מה לגבי לאכול את זה בישיבה באוטו בדרך לבית ספר? תוך כדי זה, ושלום להוא, והי לכאן, אז אני רוצה להגיד משהו כזה. ומה שנקרא, דחפתי שאלה אישית קטנה. תראי, הקלוריות נכנסות, התחושה לא. כלומר, יש פה איזשהו מנגנון של סובה, שכשאתה יושב, בדרך אגב כשאת עומדת זה לא נחשב. כאילו כשאת עומדת ואוכלת, את לא מרגישה את אותה נקודת סובה כמו בישיבה, ולכן יש חשיבות בלשבת, גם לראות את הכמות שאת אוכלת, כי אחת הבעיות זה שאתה מנשנש בלי הפסקה כשאתה אוכל את זה בדרך, ויש פה איזושהי בקרה הרבה יותר קריטית, ואתה אוכל כמות הרבה יותר מתאימה לגוף. כשאתה אוכל את זה תוך כדי, אתה קצת מפספס. למרות שאותן אבות מזון נכנסו, אולי זה לא אותה תחושת סובה. אמרת חלבון, אמרת פחמימה. זה מה שצריכה לכלול, וסידן. זה מה שצריכה לכלול ארוחת בוקר? כן. דוגמאות למשל? אז יש את דגני בוקר עם חלב, אבל אני גם בעד יוגורט עם גרנולה יכול לעשות את העבודה, פרוסת לחם עם גבינה, עם קוטג', עם בולגרית, עם צפתית, עם גבינה צהובה. נהדר לי פה, אם הילד רגיש לחלב, אז אני אשים אולי טחינה, אני אשים חלבה בסנדוויץ', ואני גם יודעת מה, בוא נגוון, כלומר, אז יום אחד הוא יאכל את דגני בוקר עם החלב, ויום אחד הוא יאכל טוסט עם גבינה צהובה, ואחרי זה הוא יחזור, כלומר, אני גם לא רוצה להמאיס על הילד את הבריאות שלי, כאילו בוא נגיד את האמת, ילד מאוד בעד, אמא אמרה, אז אני עושה ההפך, אז כאילו צריך לתת פה מרחב בחירה. כן, עכשיו הוא מחייך. עכשיו הוא אוכל רק... אתה יודעת מה? רגע, מה אתה אוכל בבוקר? סליחה על השאלה. בן כמה אתה? 14. מה אתה אוכל בבוקר? אני שותה. מה? קפה? לא, אין לי בעיה, אחרת לא הייתי מביאה. זה כבר אין שליטה. ועשית כבר את הקפיצת גובה? עוד לא. אוקיי, זה הזמן. כלומר, יש פה חלון הזדמנויות של עצמות בגובה, תגדיל דרסטית את כמות החלבון והסידן. עם הפחמות בבוקר, לא, תעשה ניסיון, תעשה ניסיון. עמרי, חבל ככה... שהילדים לא פה באמת. הילדים יקבלו אחר כך שיחה. גיל 8 אמרנו התחלת להתאמן, ואז ככה בגיל 11 אתה עובר מאליצור יבנה למכבי ראשון, גיל 12 אתה מגיע למכבי תל אביב. לירון כבר הסגירה שרק בגיל 17 אני ממש נכנסה תזונאית לעניין, אבל אני כן רוצה שנתעכב... זה מאמן, זה לא תזונאית. אוקיי, אני רוצה כן שנתעכב על גיל 12 כי זה איזשהו גיל של